תודה לכם שאתם גם מציצים אל מאחורי הקלעים של אולפן של קונטנט און-אאוט TV. זוכים לארח כאן יוצרים מארץ ומהעולם, ואנחנו כאן בסדרה של שיחות עברית, אנגלית, רגע לפני יריד הספרים הבינלאומי של בייג'ינג, יחד עם דוקטור יצחק דרימר. שלום לך, יצחק. שלום. לשמוע את החוויה שלך, כאן באולפן, עם הצוות, איך היה לך? אתה מרגיש שהצלחת לבטא את מלוא הרעיונות, את התכנים שהיית רוצה להעביר הלאה לעולם? אני חושב שזה אחד המקומות המוצלחים ביותר שהייתי בהם. שבהם שהצוות הבין בדיוק את הצרכים של זה שעומד מולם. זה לא ברור מאליו. ושהצוות מבין מה הצרכים של האדם שעומד מולו, הוא יכול להנגיש לו את זה בצורה מאוד מאוד מדויקת. ואז אתה מקבל את ה-100% ויותר שלך. זה כמו להבחן מחלה, לא הבחנת אותה, לא תוכל לתת את התוצאה. כאן אתם מאבחנים, מבינים, מנגישים את זה בצורה האופטימלית שיש. זה יופי, תודה רבה. ולכן, בשמחה רבה, ולכן, מומלץ לכל אחד. זה הדבר המינימלי שאני יכול להגיד עליכם. איזה יופי. בהנגשה הזאת, זה נפלא. אז א', המון המון תודה לך בשם כל הצוות וכאן באולפן של קונטנט און-אאוט TV. ואתם שרואים ומתחברים ורוצים להיות חלק מהמסע של דוקטור יצחק דרימר עם מרכז הרפואה האולטימטיבית, בטיפול וריפוי שיש בו גם הרבה מעבר. פשוט מוזמנים דרך כל המדיות החברתיות והטלפון והחיים הפיזיים במרכז. תודה רבה לך. תודה רבה. ותודה שאתם מציצים ככה מאחורי הקלעים. קונטנט און-אאוט TV.